איזה כיף. מה יותר אורבני, עירוני, ירוק מזה? תראו איזה כיף לנו פה. מרפסת לא גדולה בכלל, אבל מקוסה במתכת ובצמחייה, ובינינו אין דבר יותר יפה מזה. וכאשר אנחנו בכלל באביב, פה בפתח של האביב, עם כל הצמחייה היפה הזאת עכשיו שמתפרצת החוצה, נחכה גם שהמטפס פה יעלה לנו כאן על על המקום שהכנו לו. פשוט זה מרגיש פה בבית, מרגיש טבע. שימו לב איזה גובה, איזה פרחים, איזה יופי. פשוט כיף לראות את זה. יש עונה שכדאי להשקיע בה, וזה עכשיו. אנחנו רגע לפני האביב.